שאיפה בעלייה. משיכה פנימה לתוך הגוף ושקיעה. שאיפה עמוקה. נשיפה. Push the monkey's face. דחוף את פני הקוף. Exhale. נשיפה. יד לאחור, שאיפה עמוקה. חבוק את השמיים. Embrace the sky. ושוב, מיוט אול, כי הצטרפו אלינו. אז ברגע שמישהו מצטרף, ככה הזום עובד, אנחנו מיד רואים אותו. ברוכה הבאה לבנה. מיוט אול. היי ענת, היי ברכה, היי לבנה, היי רינה, היי תמרה, היי ציונה. היי. תחבוק. ואנחנו עם ידי ענן. יד במים, מערבולת, מערבולת, מערבולת שאיפה. נוצה צונחת מלמעלה. מערבולת שאיפה. נוצה שוקעת אל הקרקע. מערבולת שאיפה. הבוץ הפנימי שוקע. יחד עם הנוצה. נוצה לוקחת איתה את כל הבוץ הפנימי. הבוץ הפנימי דימוי לרעלים שיש לנו בגוף, לטוקסינס. רעלים יכולים להיות משלושה סוגים. מנטליים, מחשבות לא טובות, מחשבות שליליות, דאגות יתר. אמוציונליים, רגשות שליליים, חשש, פחד,